ממשיכים לעסוק בנאום המיוחד של הנשיא אובמה, שמבטיח לחסל את דאעש במילותיו. לפני שעה קלה שוחחנו עם הנציג האמריקני הבכיר ביותר בישראל. הנה. ועכשיו אנחנו אומרים שלום לשגריר ארצות הברית בישראל, דן שפירו, שלום לך. שלום, יונית. הנשיא אובמה רצה לנהוג אחרת מקודמו. הוא רצה לסגת מעיראק ואפגניסטן, הוא רצה להושיט יד מפויסת למזרח התיכון. העובדה שהוא נאלץ שוב להכריז מלחמה, והפעם מלחמה על דאעש, היא מבחינת כישלון, בבחינת כישלון של התפיסה הזאת שלו? אמש, בנאום שלו, הוא הוכיח שהוא מוכן להוביל מאמץ שלם נגד איום משמעותי של הארגון החדש הזה, דאעש, כי אנחנו מבינים שהארגון כזה, אם אנחנו לא נפעל מוקדם נגדו, הוא יכול לגדול, והאיום עלינו ועל בעלות הברית שלנו גם יכול לגדול, עד שזה יכול להיות מאוד מאוד קשה להתמודד איתו. המטרה היא מאוד מאוד ברור, להחליש ובסופו של דבר לחסל את הארגון דאעש. הנשיא סופג ביקורת מבית, בעיקר מהמפלגה הרפובליקנית, שההכרזה שלו לא מספיק רצינית, שתקיפות אוויריות לבד לא יעשו את העבודה, אולי לקח שאמריקה למדה באפגניסטן, אולי לכך שישראל עמדה בעזה, שמלחמות נגד טרור לא יכולים להכריע רק מהאוויר. יש גם תמיכה לכוחות של הצבא העיראקי תחת עכשיו ממשלת אחדות חדשה בעיראק, גם תמיכה לקורדים שיש להם יכולות צבאיות מאוד מרשימות, יש גם תמיכה לאופוזיציה המתונה בסוריה, שאנחנו רוצים להגדיל את יכולות שלהם. עכשיו מזכיר המדינה קרי, הוא מסתובב במזרח התיכון, לגייס עוד מדינות להשתתף בקואליציה רחבה. כל מדינה יכולה לתרום משהו אחר. כי בינתיים לא נראה שהקואליציה מתלהבת יותר מדי. אני חייבת לשאול אותך, שגריר שפירו, לא נראה שהקואליציה שאתה מדבר עליה, בינתיים כולם מסתפקים באיזושהי תמיכה, אפילו תמיכה רפה. יש כל מיני תמיכה, גם מודיעין, גם מאמצים לעצור את זרם לוחמים זרים, שאנחנו נוביל את המאמץ הזה, אנחנו נגייס אחרים להשתתף בו, ואנחנו לא נעצור עד שנשיג את המטרה. אם נדבר על כלל האיומים באזור, תראה, הנשיא אובמה השתמש במילים מאוד חריפות, הוא אמר שהוא הולך להשמיד את דאעש, אתה בעצמך בשיחה הזאת מדבר על לחסל את דאעש. למה לא לגיטימיים כך שבנימין נתניהו התייחס לחמאס באותה הצורה? תראי, יש משהו דומה בכל ארגון שמשתמש בטרור. טרור הוא טרור, ומי שמשתמש באלימות כדי להשיג מטרות פוליטיות, צריך להילחם נגדם. כי יכול להיות שבסופו של דבר ההפצצות האוויריות של ארצות הברית נגד דאעש יראו בדיוק כמו התקיפות האוויריות של ישראל נגד חמאס בעזה. אני חושב שעם האסטרטגיה השלמה הזאת, גם עם הפצצות אוויריות שלנו, גם עם תמיכה לכוחות הצבאיים של עיראק ושל הקורדים ושל האופוזיציה המתונה בסוריה, הנשיא אובמה החליט שאנחנו לא נמתין עד שהאיום הזה יגדל למשהו שיותר קשה להתמודד איתו, ולדעתי ההחלטה הזאת שהוא קיבל תקבל תמיכה חזקה גם מהעם האמריקאי, גם מהקהילה הבינלאומית. אין לנו אלא לקוות שתצליחו. תודה רבה לך, שגריר שפירו, שדיברת איתנו הערב. בבקשה.